מה קורה חברים וברוכים השבים לשלום שכן פרק 3 לפי דעתי. עכשיו פעם קודמת אנחנו עצרנו בכך שסוכריות היינו צריכים להביא לילדים. אני לא זוכר שעצרתי פה, תהיה בטוח שלא עצרתי פה, אבל בלי קשר פשוט צריך להביא ממתקים לילדים השמנים, כי רק ככה אפשר להציל אותם. סליחה על העברית המטומטמת שלי. אל תשכחו לתת לייק לסרטון, סאב לערוץ וכל מה זה הפוקימון הזה שרץ לי פה? מה זה הגוש אפס זבל הבנה? אוקיי, בסדר. אוקיי, אני הלכתי לבי, אוקיי, בסדר, רק לפני שנתחיל אני צריך להשתין, אז שנייה. שלום ילדים, ילדים, באתי להציל אתכם עוד פעם. כמה סוכריות? 3, אוקיי, זה הרביעי. היה! קוסמת! היה! אוקיי. אתה מתקרב, אה? אני מניח שאני צריך עוד סוכריה אחת, מקסימום 2. ילד שמן, אוקיי. אנחנו עכשיו צריכים להציל את הילד השמן, כי הוא היחיד ששרד משום מה. לא? גנרטור? לא? גנרטור? אני. לא, גנרטור. אוקיי. ממה שאני זוכר, אמורים להיות אורבים כאלה שעפים בשמיים, והם יאמרו לי איפה הגנרטור. אז אני עכשיו מסתכל רחוק בשביל לראות אורבים, כי אני רוצה את הגנרטור הזה. אוקיי. אוקיי. גנרטור, איפה הגנרטור? כן. אני רק מחפש את הגנרטור, עזוב אותי בשקט. די! שלום. אתה לקחת לי את הגנרטור, יש מצב? מה זה החרא הזה? מה אתה עושה? אני צריך את הגנרטור ואני צריך כבל. אבל רגע, לאן אני אחבר את הגנרטור? אין לי שם של מושג, אולי למעלה? אין לי שם של פאקינג מושג. אבל למה זה חייב להיות תקוע? למה אני את... אוקיי. אולי אם אני אסגור ואפתח מיליון פעם? אתה יכול להביא לי את הגנרטור? אולי מהצד? רגע, קוסם את זה הדלת. אולי, די! אוקיי. קוסים הזה. גנרטור, יש! יופי! קיבינימט, אני הולך מהבית המוזר הזה. אוקיי, עכשיו שאני אף לי בשמי השמיים, לפה, יופי. היה לנו כמה תקלות טכניות, אבל זה לא מפריע לי לחיות. זה הגנרטור? אתה הגנרטור? לא, אוף לי מקיבינימט הזמן החיים. אני צריך את הכבל. זה הגנרטור, יופי. אוקיי, עכשיו שיש לנו את הגנרטור ואת כל הדברים שאנחנו צריכים, אני אלך לפה. כן, לא, כן, מושלם. אוקיי, עכשיו, למה אני פה? אני לא יודע. אולי אני צריך גם חבל? הוא לקח לי את החבל, אתם חושבים? נראה לי שהוא לקח לי גם את החבל. אנחנו נבדוק עוד מעט אם אנחנו צריכים את החבל. כי... אוקיי, מה שאני חושב שצריך לעשות, כן? מה שהמוח הקרימינלי שלי חושב שצריך לעשות זה א' כל א', ב' כל ב'. כן? דניס צדק? דניס עשה את הצדיק? דניס הוא צדיק? כן? אני די בטוח שעשיתי הכל בסדר ונכון, וכולכם מטומטמים, ורק אני יודע מה נכון בחיים, ואימא שלי לא יכולה להגיד לי איך להיות. אוקיי. אני לא יודע אם זה מחובר או לא, אז אני עומד להפעיל את זה ליתר ביטחון. אין סוללה. אבל איפה אחרה? זה אחרה? איפה אחרה? רגע. היה? לא! אני תקוע! די! אוקיי, דניס תקוע. אוקיי, איך אני יוצא מפה? ככה? אוקיי, נראה לי. אוקיי, בעיה. אוקיי, יש לנו בעיה קטנה. יש בעיה קטנה, והבעיה יש ששווה... אוקיי, אין בעיה יותר. אוקיי, אין בעיות, כי אני תיקנתי את כל הבעיות שיש. תן לי. אתה יודע מה? תן לי את זה. ואנחנו עומדים לעשות את זה עוד... אוקיי, קוסם. אוקיי. בעיה עוד פעם. אני בבעיות כל החיים שלי. איך אני מתקן את זה?
איך אני... למה... מה זה הבנג'י בשקל הזה? אני יכול לעלות למעלה? אני יכול... אני שומע את הטומטם פה. אוקיי, אז איך אני עושה את זה? אז איך אני... אולי דרך למעלה? אוקיי, נראה לי דרך למעלה. אני חושב שזה דרך למעלה. איך אני עוזב את זה? איך אני עוזב את זה? איך אני עוזב את זה? המשחק השבור... חבל! אני רק רציתי חבל! אוקיי, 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 אין חבל, בסדר, אין חבל, הוא לא קשר לפסח, בסדר! בסדר, בסדר, אני אף מפה, גם ככה אתה מכוער, יופי. וכה, או, לא, אוקיי, אוקיי, בסדר, בול מה שרציתי. אוקיי, בואו נלך, אני רוצה לנסות משהו. יש לי תוכנית, ואני לא חושב שהיא תעבוד, אבל היא קיימת, וזה מה שחשוב בתוכניות. אוקיי, אני עומד לעשות את זה. כן. עכשיו אני עומד לעשות את זה. עכשיו אני עומד להרביץ לזה כשזה ייפול לפה. יופי, בדיוק. נראה לי התוכנית שלי גם תעבוד. נראה לי התוכנית הפסיכופתית והקרימינלית שלי, שקרימינלית שלי עוד תעבוד. כי עכשיו זה למעלה. עכשיו מה שאני אעשה... רגע, מה? אוקיי, אני אתעלם מזה. עכשיו אני צריך... אוקיי, ביי. אולי אני אבנה ערימה של קופסאות? כי איך אני אשכרה אקפוץ, אקח את זה, ואז אחבר את זה בזמן הפאקינג פיצה? רגע, אולי אם זה יביא לי את זה? תן לי את זה? יופי. לא! לא! ביי. אתחבר. יופי! הוא חיבר. יופי. נראה לי אני גאון. נראה לי אני כל כך חכם שכל הבנות אשכרה רוצות לנשק לי את האוזניים. נראה לי אני כל כך חכם שזה הדבר הכי לא נורמלי שיש. איך אני הצלחתי את זה? אוקיי, יש לך סוללה? יש לו. אוקיי. עכשיו שזה עושה את זה... זה פתוח! אני פאקינג גאון, אני פאקינג גאון, תן לי את הממתק המוזר הזה שמונח פה באמצע שום מקום. אני ידעתי, אני כזה ידעתי שזה יעבוד לנצח מצלי, שזה יעבוד לנצח, לא אכפת לי בשיט, לא מעניין אותי ולא אכפת לי, אפילו לא שומעים את זה. אוקיי, למה אני לא קופץ גבוה? כי אני שמן בגלל הממתקים. יופי, יופי, אני פה עכשיו? מה זה? מוזר. אוקיי, עכשיו פתח את זה! אוקיי, עכשיו! יופי! יופי! למה? למה? אוקיי, בסדר, מטומטמים? מטומטמים? מה אני עושה? אוקיי, מטומטמים אוהבים לחגוג. מטומטמים אוהבים לחגוג. אוקיי, יופי. אוקיי, אני לא עומד לשפוט את מה שקרה פה, משחק חדש, ויש מלא דברים, אבל הנה, ילד. אני יודע שאתה רצית שאני אסיל אותך, אתה טיפה דומה לאקסיט שלי, כי אתה מכוער רצח, אבל זה לא משנה עכשיו. ונניח פה את ג'וספין. פאקינג ג'וספין. תניח את הממתק בתוך הסלסלה. אני מנסה למצוא אותך, אתה סימינג, אתה ידעת את זה? How is your weather? איך המזג אוויר שלך? אני חם לי, אבל אמור להיות סתיו. אמור להיות סתיו, אבל חם לי. מה? מה? ככה זה נגמר? רגע, אני לא בוטח. לא. לא. אני עומד לבדוק את זה. אני עומד לבדוק את זה, אני עומד לבדוק את זה, אני עומד לבדוק את זה, אני עכשיו בודק את זה בטלפון. אז אוקיי, אוקיי, אני בדקתי, ואני חושב שהיה בג. והבג זה שזה לא הראה לי את הסוף. הסוף זה כשאני הדמות המרכזית יוצאת מהמחשב, כאילו כל מה שקרה עכשיו ראיתי במחשב, ואז ילדים רוצים ממתק ממני כי זה הלווין, וככה זה נגמר. אז היה באג. ככה זה נגמר, זה הסוף של לואו נייבר אלפא 2. זה שוב, זה רק ההתחלה של המשחק. המשחק הזה הוא לא מלא. אתם יכולים להשיג אותו בחינם, הוא בסטים, תחפשו לואו נייבר 2 ואתם יכולים לשחק בזה. אני ממליץ, זה כיף, הוא משחק התחלתי, הוא לא גמור,
אז, אבל הוא מאוד כיף, אני ממליץ, אני הייתי דניס טל, אל תשכחו לתת לייק וסאב לסרטון, תרשמו בתגובות, דניס אתה עורב, כדי שאני אדע שראיתם את זה עד הסוף, ונתראה בסרטון הבא, אני מניח. ביי.